טוב, עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור קטן שידגים לכם, יעטוף לכם וידגים לכם קצת את הנושא הזה של חוויית משתמש. אז הסיפור מתחיל ככה, יום אחד יוסי נמצא במקום העבודה שלו ויש לו חצי שעה הפסקה, והבן שלו ביקש ממנו לקנות לו איזשהו מגזין בסטימצקי. היום לא קונים כל כך מגזינים, אבל טוב, סיפור קצת עתיק, שפעם היו קונים מגזינים. טוב, עכשיו ליד מקום העבודה שלו בנו קניון חדש, וכידוע בכל קניון יש סטימצקי. אז יש לו רק חצי שעה, אז יוסי יוצא לכיוון הקניון, מגיע לקניון, יש שם דלתות בכניסה, ומה הוא עושה דבר ראשון? מושך בידית הימנית של הדלת, והדלת לא נפתחת. אז מה אתם עושים כשהדלת לא נפתחת, שאתם מושכים, דוחפים קצת, מנסים את הידית השמאלית. טוב, הוא שולח את היד שלו לידית השמאלית, טק, נפתחת הדלת השמאלית, משום מה הצד הימני תפוס, והצד השמאלי פתוח, אז הוא מצליח להיכנס בפנים, הוא נכנס בפנים. עכשיו הוא מחפש באיזה קומה זה סטימצקי, אז הוא מחפש שלט שיגיד לו באיזה קומה החנות נמצאת. והוא לא מצליח למצוא את השלט, למה? כי השלט במקרה, בדיוק מהכיוון שהוא נכנס, השלט מוסתר על ידי עציץ גדול כזה, עם ענפים, אבל הוא מצליח איכשהו בסוף לראות שיש שם שלט מאחורנית, אז הוא מסתכל על השלט, הוא רואה שזה בקומה רביעית, הוא רץ למעליות השקופות. הנה פה הוא עדיין מחפש את השלט, הוא רץ למעלית, נכנס למעלית, לוחץ על קומה 4, וטק, יוצא בקומה רביעית, ומה הוא רואה? שסטימצקי זה נמצא קומה אחת מתחת. אתם בטח מכירים את זה שתמיד במעלית יש למטה הרבה פעמים בלבול בין קומה 1 לקומה 0, לקומת קרקע, ואז כל המספרים משתנים, ואתה מוצא את עצמך שאתה קומה 1 או מעל או מתחת, אבל לא נורא, לא קרה כלום, הוא רואה שזה סטימצקי מתחת, הוא יורד חזרה במעלית לקומה 1 מתחת, הוא קונה את מה שהוא רוצה לקנות, הוא יורד למטה, לפני שהוא יוצא מהקניון, הוא מרגיש שהוא צריך ללכת לשירותים, אז הוא מחפש את השלט של השירותים. איפה הוא מחפש אותו? איפה אנחנו בדרך כלל מחפשים? למעלה, נכון? אז הוא מסתכל למעלה בכל הכיוונים, בפתחים, לראות איפה יש איזשהו שלט לשירותים, והוא לא מצליח למצוא אותו, אבל אז בדיוק לפני שהוא יוצא, אז הוא פתאום רואה שבגלל שהקניון חדש, ועוד לא עשו שלטים וזה, אז השלט נמצא פה למטה על איזשהו מין מתקן כזה. טוב, אז הוא יודע עכשיו איפה השירותים, הוא הולך לשירותים, הוא מסיים, והוא יוצא וחוזר הביתה, חוזר לעבודה, מבסוט, וכל טוב ויפה. למעשה, הוא הספיק בחצי שעה שהייתה לו לסיים את המשימה שהוא תכנן. למחרת, הוא ואשתו נוסעים לקניות, לעשות שופינג, ובדרך הם רואים את הקניון החדש הזה שבנו, אז אשתו אומרת לו, בוא ניכנס לקניון הזה, כי זה חדש, עוד לא היינו שם, זה נחמד. אז הוא אומר, לא, בוא לא ניכנס לשם, בוא ניסע לקניון אחר שאנחנו מכירים. עכשיו, למה? למה הוא אומר דבר כזה? הרי זה לא שהוא לא הצליח לעשות את מה שהוא רצה כשהוא היה שם, הוא השיג את המטרה שלו ואפילו בזמן, אבל הייתה לו חוויה לא נעימה. החוויה הזאת היא לא הייתה חוויה אחת לא נעימה, זה היה אוסף של דברים קטנים, לכאורה לא חשובים, שהוא התגבר עליהם, על כל אחד מהם לחוד, הוא התגבר במהירות, אבל כולם ביחד השאירו לו טעם לא טוב של חוויה לא טובה. כשאנחנו עושים ממשק משתמש, והמשתמש שלנו נע בתוך המערכת שבנינו, אם זה אפליקציה או אם זה אתר אינטרנט או מה שזה לא יהיה, הוא עובר חוויות. אנחנו צריכים להגיע למצב להמעיט בחוויות האלה, כל מיני דברים קטנים כאלה שמתאספים ויוצרים חוויה. אנחנו צריכים להיות מודעים לזה שהצפרדע תחליק בגרון
כמה שיותר חלק, ושיהיו כמה שפחות זעזועים או הפרעות בדרך. בפרויקטים שתעשו, אנחנו נראה איך אתם יוצרים את הבעיות ואיך אתם מתגברים עליהן תוך כדי.